שלום לכולם, היום אנחנו בפרק שני של תיק ממומן, והיום אני הולך לדבר איתכם על העסקה שלקחנו היום. היה לנו עסקה מנצחת, עסקה שלקחנו בדיוק מכאן, והמשכנו אותה עד למעלה. סליחה, עשיתי את זה פה מתחת קצת, בגלל אפילו שהיה לנו פה את ה-IVG, אבל אה, עד ל-500, כן. זאת העסקה שהייתה לנו, אוקיי? אני הולך להסביר לכם הכל, מההתחלה עד הסוף, למה נכנסנו, איך נכנסנו, מי נכנסנו, למה, מדוע, איך, כמה, מתי הם, מי, מה, מו. ובואו נתחיל. אז כמו שאנחנו יכולים לראות, היה פה אסיה, יש לנו פה, סימנתי לנו את ההייז ואת הלואוז של אסיה. בואו נזיז את זה, זה מבלבל, זה מעצבן. אה, סימנתי פה את הלואוז של אסיה, ואת ההייז של אסיה, נכנס לונדון. לפני שנכנס לונדון, ראינו פה את ה-IFVG, ממש לפני כניסת לונדון, והחלטתי להיכנס. לפני זה, ראינו פה סוויפט על הליקווידיטי, ועשינו ריטסט ל-Asia Highs, אוקיי? הקודמים, שאנחנו רוצים להשאיר אותם לפחות יום אחד. עשינו פה ריטסט, כי לפעמים ריטסט על ה-Highs הקודמים, זה משהו שקורה, אוקיי? ובעצם עשינו פה סוויפ לליקווידיטי, אוקיי? ולפני כניסת לונדון, שנייה לפני כניסת לונדון, אני כבר נכנסתי בגלל שהיינו פה IFVG, ו-Break of Structure קודם כל, ואז קרה לנו פה לא היה פה IFVG, נכנסתי על ה-Break of Structure נראה לי. רגע. היה לנו פה בכלל, כן, היה לנו פה כבר IFVG מההתחלה. אז ראיתי את ה-IFVG אחרי זה, אבל חיכיתי לאישור של Break of Structure. סורי, הטעיתי אתכם לגמרי. חיכיתי ל-Break of Structure, שזה היה בעצם פה. ואז אחרי הירידה קצת, כי נכנסתי מאוחר, נכנסתי פה, וזה קרה מכאן כל הטרייד שלנו. אוקיי? ובסופו של דבר, נכנסתי פה גבוה, ועד לפה, למה? אוקיי, אז מה שבעצם ראינו פה, זה כמויות מטורפות של ליקווידיטי שהסתבר לנו למעלה. עכשיו זה כנראה דעה, אבל בואו נסתכל ביחד ונבין מה קרה לנו פה. כמובן עכשיו זה דעה, אבל היה לנו פה הרבה מאוד ליקווידיטי, שגם בשבועי, גם ב... הנה, אפשר לראות כמה ליקווידיטי התווסף פה, הרבה מאוד כמויות, אז זה פשוט אימת לי את הכיוון. אם אנחנו נסתכל פה גם, אז אנחנו נוכל לראות כמות אורדרים מטורפת שלקחנו כמובן על הדרך. תשמעו, מפה אתם רואים את זה, ואתם רואים שהכל מסתדר לכם עם הכיוון, עם הריטסט, וזה פשוט מושלם, 100% עסקה. אפילו שנכנסתי על סיכון מאוד נמוך, נכנסתי על 0.8% סיכון, אז כאילו הייתי יכול יותר, הייתי יכול להרוויח קצת יותר, אבל זה לא משנה, אנחנו בסופו של דבר פה לא בשביל הרווחים, אנחנו פה בשביל האחוזים. וכאן, כמובן, בשביל הרווחים זה חלק מהדרך. אבל אני לא הייתי מול המחשב שלקחתי את העסקה, וזה משהו שאני לא אוהב לעשות, אבל עשיתי בכל זאת. כי פשוט לא היה לי זמן אחר לעשות את זה. אז לקחנו את העסקה הזאת, זה בעצם האישור של הליקווידיטי, ולמה לקחתי יד לפה, כי... וואו, מה זה? אין לי מושג. אבל מה שראיתי זה בעצם את כל הליקווידיטי הזה מתווסף פה, מעל ההייז האלה, שאנחנו בסופו של דבר מנסים לשבור אותם כבר מלא פעמים, כמו שאתם יכולים לראות 1, 2, 3, ואחר כך היה לנו פה כמויות מטורפות של ליקווידיטי, מה שראיתי לכם מקודם, מה שאימת לנו את הכיוון של העסקה שלנו, וזהו, זה בעצם היה היום. כמובן גם חשבתי על לקחת פה שורט, כי אנחנו ממש מסתכלים, אם אנחנו נסתכל, אנחנו נוכל לראות כמויות מפגרות של ליקווידיטי גם למטה עכשיו, מתווסף. עכשיו אם אנחנו נסתכל קצת יותר, אנחנו אולי נבין שבעצם הליקווידיטי פה לא כל כך טעים. אנחנו נסתכל פה על האורדר בוקים, אם אנחנו ניפול, וואו, אם אנחנו ניפול זה קריסה משמעותית ותיקון מאוד מאוד גדול. הליקווידיטי למעלה שלנו קטן, אפילו שיש לנו למעלה לטווח הרחוק, יש לנו כמויות מטורפות של ליקווידיטי שאנחנו נרצה לקחת. כמובן שאנחנו נרצה לקחת, זה לא עניין של שאלה, זה לא שאלה של אם כן או לא, זה שאלה של זמן, מתי. אנחנו ניקח את זה ב-100%, אוקיי, זכרו את המילים שלי, אנחנו ניקח את זה, תלוי מתי פשוט. אנחנו כן יכולים לראות עוד תיקון. Oh my goodness, כן, מה שאני רק דיוק, כן. That's what I'm saying. יש לנו פה
תיקון פוטנציאלי ביותר, משהו, יש פה הרבה מאוד כסף נזיל שאפשר יהיה לקחת, משהו שאנחנו לא רואים פה, אוקיי? אנחנו לא רואים את זה כאן. אם אנחנו נלך ל3 ימים, אולי אנחנו כן נראה פה מתבסף ב-48 שעות, כי הרבה מאוד אנשים עכשיו נכנסים ללונגים ואנחנו נוציא אותם. הרבה מאוד כסף נזיל נהיה בזמן האחרון, בגלל שכולם רוצים למקסם רווחים ולעשות, להכפיל את הכסף שלהם, וזה מה שאנחנו חייבים לדעת לנצל בזמנים כאלה. כן, זה הכל להיום. אני כמובן שלא לקחתי שורט לצערי, ואני ממש חשבתי על זה, אבל בסדר, הכל טוב. תמיד יבוא הזמן, אני גם בטוח שאנחנו נסגור את זה, גם סימנתי בטלפון, עשיתי סקרינשוט, אבל מה זה משנה סקרינשוט? מה זה פאקינג משנה? אנחנו כנראה נמשיך לרדת, נעשה פה עוד תיקון קטן, אפילו אולי יותר מקטן, אבל זה לא בטוח, אז אני לא לקחתי פה עסקה, אין לנו פה עימותים, חוץ מעכשיו כל ה-fair value gaps האלה שנסגרים, יש לנו פה עוד fair value gapים, אז בסופו של דבר רק על סמך נזילות אנחנו לא ניקח עסקה, אפילו שלפעמים זה עובד, ותלוי כמה קרוב הנזילות, פשוט אנחנו לא רואים את הנזילות הזאת קרובה מספיק בשביל ללכת לטרוף אותה לגמרי, כמו שהיה לנו פה בלונג הזה ולקחתי אותו. וזהו, זה הכל היום, תודה שצפיתם. היום, בואו נראה לכם את התיק הממומן, לקחנו את העסקה, ולהיום אנחנו ברווח של $4,783, אנחנו הפסדנו קצת יותר, שלשום, אתמול אנחנו הפסדנו עוד עסקה מפגרת לגמרי, שעכשיו אני אעבור אליכם גם איתה, אני אעבור איתכם עליה, הנה פה, גם קיבלנו סטופ הרבה מעבר למה שרצינו, כי היה קנדל מטורף, זה. הכניסה והעסקה הכי מפגרת שהייתה לי לפחות בכמה חודשים האחרונים. הפרייס היה פשוט מגעיל, צ'ופי, גועל נפש, אני מיירתי, לא הייתי בבית. טעות של טירוני מה שעשיתי פה, ואני עדיין משתף אתכם, כי אוקיי, קורה, אני לוזר, לא נורא. סתם, אני אחלה גבר, אבל בסופו של דבר, מה לא שמתי לב, אני בכלל מיירתי, הסתכלתי... צ'ופי, לא נכנסים בפרייס אקשן כזה, אוקיי? לא נכנסים. אולי אחרי הליקווידיטי סוויפ הזה אנחנו כן יכולים להיכנס, כי זה פאקינג מאמת לנו שנכנסנו לנו פר ולגי ויצאנו בחוץ. לא יודע מה עשיתי פה. נכנסתי פה לשורט כי חשבתי שעשינו פה ריג'קטים. אבל היה לנו פה כמויות של ליקווידיטי ועוד הרבה מאוד דברים לקחת, אז מה שעשיתי זה סטופ צמוד לכאן, ומה שקרה פה זה קנדל בבאם. הוציא אותי בעוד $700 הפסד, כמו גועל נפש. לא אמור לקרות, לא יקרה. אנחנו לומדים לפעם, ומה שאנחנו רואים פה זה גם מעניין מאוד. אבל אנחנו לא ניקח פה שום עסקה, אנחנו נחכה לראות דברים ועימותים. לא מספיק... יכול להיות אם אנחנו נעשה פה IVG, אנחנו רוצים לראות break of structure, וזה יותר מדי highs בשביל לקחת פה טרייד. אז אנחנו כנראה נפסיק להיום. וזהו, זה הכל לפרק שלנו. אז אנחנו בעצם... בינתיים עדיין בהפסד של $2,000, רק בגלל שתי טריידים המפגרים האלה, גם הטרייד הזה על האתריום היה טרייד מטומטם לגמרי, וכאילו מה זה מטומטם לגמרי, בסופו של דבר זה חלק מזה, וטרייד קטן, 0.5%, זה טעות, וזה אחלה של טריידים. נתראה בפרק הבא, שאנחנו נעבור את התיק הזה ביחד, ויאללה ביי.